קודם כל, תודה שהכנסת אותנו ל... איך אני אקרא לזה? קומונה? משפחה. למה צריך לקרוא בשמות? אז כמה אנשים יש לך בעצם? תלוי איך את סופרת. למעלה מ-20. הן מאמינות שאחת מהן תלד ממך את הילד שיביא את הישועה לעולם? אמונה זה בלב. מה אני יודע, מה כל אחת מהן חולמת בלילה כשהיא הולכת לישון. הרשויות אינן עושות דבר, וחברי הקאט מבקשים רק שהניחו להם לחיות את חייהם על פי דרכם. את אחת מהאנשים ששבת את זה. תעיפי את הדבר הזה! אז בעצם גם הבת הקטנה שלכם הלכה בעקבות אחותה לקאט. לא, היא לא הלכה, היא נחטפה. היא עוברת את אותה שטיפת מוח. ילדה בתיכון, ואין חוק במדינה הזאת שמונע ממנו לעשות את זה. הוא ימשיך לעשות את זה כל עוד הוא יכול. באמת, יואל, מה עובר עליך? מה את רוצה? שנחכה שיאנוס אותה? אז מה תעשה? נוציא אותה משם בכוח אם צריך. תחטוף אותה ותקשור אותה במקלט? מה תוציא אותה משם בכוח? בן אדם מעל גיל 50, ילדה בת 17, כמו מה זה נראה? מה, אנחנו לא יודעים לאן זה מוביל? אז אנשים צריכות לציית לך? נשמע לך מוזר אולי, אבל אצלנו זה לא כל אחד נגד השני. אצלכם, בחוץ. אתם רגילים שהחיים זה מלחמה. זה לא הדרך שלה. אצלנו זה נווה מדבר.